רוצה לדעת גם לי ממך, תפרסם כבר מודעה. בידיעות פרסמתי. את יודעת כמה זה עולה לי? ואף אחד לא רוצה אותי? מתקשרים, אבל לא קונים. בטח, לא כתבת שיש לי מזגן, נגד כוח, חלונות חשמליים. כמה כבר אפשר לדחוף בשמונה מילים? היי, אל תיגע בי. תסלחו לי שאני מתערבת, אבל בעלי הראשון פרסם במעריב, ובצ'יק נפטרתי ממנו. וואלה. וואלה וואלה, לוח מעריב, הלוח הכי יעיל במדינה, יותר מילים, פחות שקלים, והעיקר מוכר ממש מהר. בהתחלה הוא לא דיבר אליי ככה. עזבי, כל הגברים אותו דבר.